בתחילת המאה ה-19 בארץ ישראל שרר תהליך יציאה מהחומות שמשך התיישבות יהודית על צלע הכרמל. בתחילת המאה ה-20 סלילת הרכבת על ידי העות'מאנים והקמת נמל המים הבריטי היוו מקפצה להתפתחות חיפה כצומת מרכזי לארצות שכנות. חיפה הייתה מוקד משיכה ופוטנציאל להתיישבות יהודית. תוך כדי התפתחותה הכלכלית והתרבותית, החברה לעזרה של יהודי גרמניה בברלין בחרה בחיפה, אזור הדר כרמל של היום, להקים את בית הספר הטכני בישראל, הטכניקום, במטרה לקדם את התרבות הגרמנית אצל היהודים. בנייתו משכה סביבו רכישת קרקעות בידי אגודות יהודיות, כך החל התהליך האיור של הדר כרמל. ב-1921 ארתור רופין הקים ועד לאיחוד ההתיישבות שיצר את ועד לדר כרמל, שמקורותיו הכספיים נבעו מהשליטה בהספקת המים, ובכך זכה לעצמאות כלכלית ללא תלות בתקציבי מושל המחוז. לשם תכנון השכונה, הוזמן האדריכל ריכרד קאופמן, שהכין תוכנית במודל ארגנים לשכונה. עם פתיחת בית החרושת למלט נשר, שם הוועד הדר כרמל יעד לשינוי מורשת הבנייה, לשם כך השיג את אישור הבריטים לצפות את המבנים בטיח מקומי, כסימן לבנייה עברית. בכך התפתחה ארכיטקטורה חיפאית שסגנונה בנייה מודרנית. עם הקמת גשר רושמיה, המכונה גשר הגיבורים ממזרח לאדר, ב-1928 הפכה השכונה כמוקד מחבר בין חליסה לקריות ולעמק ישראל. התנועה, שעברה עד כה דרך העיר התחתית, הסבה כיוון, והשפיעה על התפתחות מיידית של שכונות מזרחיות, שהתמקמו על הציר ולכן הביקוש לקרקעות עלה. מכאן, החלה אדר לבסס זהות כגוש היהודי הגדול בחיפה של אותה העת, לכן הגרו אליה יהודים משכונות אחרות. בריחתם של תושבי היהודים לרד אל יהוד, אל אדר בעקבות מאורעות תרפ"ט 1929, גרמה לגידול אוכלוסייה בשכונה. מספר תושבי הדר הכרמל בשנת 1931 הכפיל עצמו מ-5 שנים קודם לכן, ומנה 6,500 תושבים. כעבור שנה, עם תחילת העלייה החמישית, נקרא באדר תנופת בנייה וגידול אוכלוסייה משמעותי שהיבה את השכונות המזרחיות. בין ראשית שנות ה-30 לשנות ה-60 נחשבה השכונה כמרכז העיר, והתבססו באזור המסחר ומשרדים. הדר הכרמל התהוותה כעיר חזקה בחיפה וכאבן דרך לתושביה.